הרבה מאוד צופים שואלים אותנו, נו באמת חברים, מתי סוף סוף משהו רציני וסוף סוף כזה תרבותי, כזה משהו נגיד כמו איזה אופרה נגיד. אז בשביל זה אנחנו יושבים כאן, לבושים יפה ומוכנים לאופרה בביצוע מלא, עם הבריטון, ועם הטנור, ועם הסופרן, דודו, דותן, בבקשה. גבירותיי ורבותיי, קהל נכבד, כבר כשאתם נכנסים אל אולם האופרה, אתם יכולים להריח באולם ריח כזה של ארונות של חורף שפתחו במיוחד. מלא נפתלים מכל הכיוונים, וכולם מקוררים, שמתם לב? שתמיד אתה בלה לאופרה, כולם מקוררים, כולם חטפו שפעת במיוחד לכבוד האופרה. וכשהמסך נפתח, אתה רואה על הבמה עיר שלמה מקרטון, ואל הבמה נכנס זמר, זמר בריא. כל הזמרים באופרה בריאים. באופרה החלה המהפכה הבריאה. הבריא ניגש אל קצה הבמה, ואז אתה רואה שהוא גם מכוער. והוא עומד ושר. איפה, איפה אהובתי? איי פרפרי, איי גזלי. ואל הבמה נכניסים מטוס, פנטום, פנטום האופרה. וכשהוא מתקרב אתה רואה שזה ג'מבו, וכשהוא מתקרב יותר אתה רואה שזאת זמרת, וכשהוא מתקרבת יותר אתה רואה שהיא מכוערת והיא בריאה. מה זה פרימדונה? פרימה קלורינה. זאת כנראה הגוזלי שהוא שר עליה קודם. הוא ניגש אליה הגדול ואומר לה, תני לי את ידך, קח את ידך, קח את ידך, ואל הבמה נכנסים 300 אנשים שאין להם עבודה. המקהלה. באופרה משתמשים המון במצלתיים כדי להעיר את הקהל. ואז התזמורת מנגנת מוזיקה מתוחה, והמקהלה תופסת עצבים. הוא מגיע, הוא מגיע, תיזהרי בעלך מגיע, הוא מגיע, הוא מגיע, תיזהרי. על כל שורה באופרה חוזרים 3 פעמים, אולי בגלל זה כל מערכה 6 שעות. הוא מגיע, הוא מגיע, תיזהרי בעלך מגיע. ואל הבמה נכנס זמרון, שחיפון, דל שומן, שלד. הוא מגלה בתפקיד שלדון. הוא ניגש אל הפרימה קלורינה ואומר לה, איך נטשת אותי נטשת? לא נטשתי, נלקחתי, מי אותך לקח? אהבו, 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 אהבו. תמיד הזמרות באופרה נשמעות כמו השעון שיש לי בסלון. ואז הזמר הרזון מוציא סכין חדה מקרטון, מכניס לראשון, מעביר לשני, והגדול מתבסס בקצופו. והגדולה במקום לצעוק, הצלו, הצלו, שר הגוזלי, הפרחתי, והמקהלה נבוכה, וגם היא במקום לצעוק, משטרה, צילו אמבולנס. ולפתע פתאום אתה יכול לראות שהמקהלה תופסת מצב רוח טוב. הם מבינים שהזמרת עכשיו הולכת להתאבד והם שונאים אותה. הזמרת מבקשת ממישהו שיתכופף ויוציא לה את הסכין. היא לא לוקחת סיכונים, היא לא מתכופפת. וכשמישהו נותן לה את הסכין, היא אומרת, שלום, שלום, אני מתאבדת, מתאבדת. לוקח לה חצי שעה עד שהיא מוצאת את הלב. ונופלת על הזמר הגדול שמשמיע צגה. נראה אתכם שיפול עליכם רבתו. והמקהלה עומדת אבלה וחפויה ושרה. הלכה לנו עבודה. הלכה.
דודו דותן, מתוך קלסטרון, הצגת הבידור המצחיקה שלו, יש עוד קטעים, ושהוא כתב, ביים, שר, הכל אני עושה בה, מלבד ללוות אותי, אבל הליווי המוסיקלי הוא של עופר כץ. עופר כץ. תודה רבה, דודו דותן.